אין לי זכות קיום להגיד שאני, נקרא לזה במרכאות, מלך העגבנייה או מלך העגבניות שרי, אם אני לא יודע להביא אותך למצב שאתה רואה מוצר ואתה אומר, עד עכשיו לא ידעתי מה זה עגבניות שרי. גם חסות יש לי. פלפלים מכל הצבעים, מלפפונים קטנים, פלפלונים קטנים, כרוביות בכל הצורות, ברוקולי. הרבה פעמים אני נתקל באנשים שאומרים לי, תשמע, יש לך סל קטן מדי. אתה עושה קניות לבית, אתה נכנס לסופר, אתה רואה איזה דבר. יש אנשים שרוצים מענה להכל. אצלהם זה עוד מוצר על המדף, מתוך ה-300 מוצרים. אצלי זה המוצר. יש לך סל יותר קטן, מה היתרון של זה לטובת הלקוח? זה בא לטובת הלקוח קודם כל באיכות, ראש ובראשונה. עגבנייה שלא יתנהגו אליה כמו שצריך להתנהג אליה ברמת הקטיף ולשמר אותה בטמפרטורה נכונה, היא תגיע ללקוח הקצה רכה, לא טעימה, או שיקטפו אותה יותר מדי זמן מוקדם והיא תהיה חמוצה. אני גם יודע לתת מחיר יותר טוב מאנשים אחרים. כי בסופו של דבר אני בעל הסחורה, אני יד ראשונה של התוצרת, אני יודע לנווט את זה למקומות שהלקוח ייהנה מזה ואני אחסוך לו את הפערי תיווך האלה בין היד הראשונה לשנייה לשלישית הרביעית שהוא מקבל אותה.